דיברנו על האמת והבנו שבעצם אנחנו מחפשים להרגיש רק טוב ולהודות בזה ולחוות את זה ולדעת את זה ולא לזייף יותר כשאני רוצה משהו אז לא להגיד אני רוצה את הדבר, אני רוצה את השורש, את הטוב בהבנה הראשונית שזה אומר בעצם לבטל את כל ההזדהויות הרגשיות עם כל הרצונות בעולם אין שום דבר, אתה לא רוצה יותר שום דבר משהו להרגיש טוב זאת אומרת, אין יותר רצונות אין יותר רצונות, נגמר כל הרצונות יש רצון לא אכפת לי מהילדים שלי לא אכפת לי מאשתי לא אכפת לי מהבריאות שלי לא אכפת לי מהכסף שלי לא אכפת לי אם אני שפוי או לא לא אכפת לי בשום דבר אכפת לי אך ורק מלהרגיש טוב וזה נתן לי להבין קודם כששוחחתם רגע, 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 אבל זה דבר גדול זה דבר גדול, זה לא דבר קטן זה לא דבר קטן זה אין נגמר ההזדהויות ולהפסיק את השקרים להפסיק להגיד אני אוהב אותה אני אוהב אותו כי אתה לא אוהב אותה אתה אוהב את עצמך וזה היא גורמת לך להרגיש טוב אף פעם לא אהבת אותה ואתה אף פעם לא תאהב אותה אולי סתם, אולי בעתיד יום אחד תאהב אותה אבל להפסיק את השקל של אני אוהב את הילדים שלי אני אוהב את אשתי, אתה לא אוהב אותם אתה אוהב את עצמך והם גורמים לך להרגיש טוב אתה לא אוהב שום דבר, אתה אוהב רק את עצמך זה גורם לך להרגיש טוב לכן אתה רק משתמש בהם גם הדתי, להפסיק לשקר להגיד אני אוהב את אלוהים אני אוהב מישהו שאני חושב שייתן לי גן עדן אתה לא אוהב את אלוהים, אתה אוהב את עצמך ואת הדמיון שלך שתקבל גן עדן אין לך שום קשר לאלוהים אז אני כל כך אוהבת את עצמי, ונאמר ששואלים אותי משהו ואני רוצה להרגיש טוב ועכשיו אם אני אגיד לבן אדם את האמת אז אני ארגיש רע. צריכה להגיד לעצמך את האמת. כן. לעצמך את חייבת לעצמך לדבר. אז לבן אדם אני יכולה לשקר כי אני רוצה עכשיו להרגיש טוב. נכון, אני אמרתי גם קודם, העולם הזה זה עולם השקר, כולם פה שקרנים ברומא תהיה רומאי, שקר כמו כולם אבל לעצמך אל תשקר בשום פנים ואופן. אני משקרת לו משהו בכלל שלא... אל תשקרת, זה השכל שלו. אם הוא היה רוצה, אם הוא היה באמת היה רוצה לדעת את האמת, היית אומרת לו את האמת, אבל הוא לא רוצה לדעת האמת. שקרי לו. אם הוא רוצה לדעת את האמת, תגידי לו את האמת, אבל הוא לא אכפת לו מה האמת. הרי הוא שקרן כמו כולם, אז תשקרי לו כמו כולם. כל עוד לעצמי אני כן אומרת האמת. שבן אדם בא אליי לדוגמה, ויש לו איזה בעיה. אני נותן לו תשובה לפי מה שהוא רוצה לשמוע. אני יודע את האמת. אני נותן לו גם תשובה שתוביל אותו אל האמת. אבל הוא לא תמיד רוצה לדעת את האמת, הרבה פעמים הוא רוצה להמשיך לשקר, אז הוא אומר, טוב, אני אראה לך איך לשקר בצורה יותר אמיתית, אז במילה הוא יתקדם. לדוגמה, נגיד הנושא של הבחירה, מצד האמת אין לבן אדם בחירה. למרות שאמרתי שבסופו של דבר אתה אמור לחוות שהכל זה בחירה שלך. גם הרכב שעובר ברחוב זה אתה בוחר עכשיו שהוא יעבור, גם אם יש תאונה ופצועים והרוגים, אתה עכשיו בוחר את כל מה שקורה, אתה מייצר את הסרט הזה עכשיו. לא שאתה רוצה אותו, אתה רוצה אותו לפני שהוא קורה, אוקיי? אבל האדם, זאת אומרת, משה עצמו או האדם עצמו, הוא אין לו בחירה לצורך העניין. בסדר? עכשיו, אם האדם בא אליו, יש לו איזה בעיה, מצד האמת אין לו בחירה בכלל. הוא יכול לבלבל את המוח כמה שהוא רוצה, אין לו בחירה. אבל בגלל שהוא לא רוצה את האמת, בגלל שהוא שקרן, והוא רוצה להמשיך לרדוף אחרי השיגונות שלו, אז הוא אומר, תקשיב, יש לך בחירה, אם תשתמש בו, תתמודד. כדי ש... בסופו של דבר השקר ייפול, כי אם הוא ינסה באמצעות הבחירה שלו להתמודד, הוא יגלה שאין לו בחירה. הרעיון הוא שכל אחד אומרים לו את מה שהוא רוצה לשמוע, נותנים לך את מה שאתה רוצה, לפי הכלי קיבול שלך. ראינו, לכן הרעיון זה שבן אדם לא ישקר לעצמו. אתה נמצא בעולם של שקרנים, שקר כמו כולם, אבל לעצמך אל תשקר. כמו הסיפור שסיפר רבי נחמן על המלך עם התבואה המשוגעת, מכירה את הסיפור? יש סיפור על רבי נחמן עם התבואה המשוגעת, שהוא סיפר שהיה מלך אחד, שהיה לו חכם, היה לו יועץ, ויום אחד היועץ בא למלך ואמר לו, תקשיב, אני עכשיו עשיתי איזה ניתוח וגיליתי שבשנה הבאה כל התבואה שתצמח, מי שיוכל אותה יהיה משוגע. אנחנו לא רוצים להיות משוגעים. אז אמר למלך, טוב, מה נעשה? אוקיי, הבנו? כאילו כל מי שיוכל מהתבואה יהיה משוגע, אז אמר, מה נעשה? אז המלך אמר לו, תראה, אולי אנחנו, מה נעשה? נחסוך תבואה מעכשיו לשנה הבאה. זו תבואה. אז הוא אומר לו, לא, סליחה. אז הוא אומר, אין בעיה, אנחנו נחסוך לעצמנו תבואה, בשנה הבאה נאכל מהתבואה של השנה הזאת. הוא אומר לו, תראה, אבל זה לא יעזור לנו. למה זה לא יעזור לנו? כי אם אנחנו נאכל מהתבואה הנורמלית, והם יאכלו מהתבואה המשוגעת, הם יחשבו שאנחנו משוגעים. כן? אז המלך אמר לו, טוב, אז נחסוך לכולם. שכולם בשנה הבאה יאכלו מהתבואה הנורמלית. הוא אומר, אבל זה אי אפשר. אי אפשר עכשיו לחסוך לכולם לשנה שלמה לאכול מהתבואה הנורמלית. אז הוא אמר לו, טוב, אז מה נעשה? אז איך, מה נעשה באמת? כי אם אנחנו נאכל מהתבואה המשוגעת, נהיה משוגעים. ואם נאכל מהתבואה הנורמלית, גם נגידו שאנחנו משוגעים. כי כולם אוכלים מהתבואה המשוגעת. בבית המשוגעים, החכם היחיד נחשב למשוגע. בגלל שהוא באמת משוגעים, אז אומרים שהוא משוגע.
ואז מה נעשה? אז מה שהם החליטו, הם אמרו, טוב, אנחנו נאכל מהתבואה המשוגעת כמו כולם, אבל אנחנו נעשה סימן. נשים לנו איזה סימן על המצח או משהו, שבכל פעם שנסתכל אחד על השני, שנזכור שאנחנו משוגעים. זאת אומרת, נהיה בבית משוגעים, נשחק את המשחק של המשוגעים, ונזכור שאנחנו משוגעים. שבפנימיות של הכוונה, זה, אנחנו נדע שהשכל שלנו זה משוגע, וזהו, ובזה אנחנו חכמים, כי אנחנו נשתמש בשכל, השכל הוא משוגע. זה שאתה חווה ימין ושמאל זה שיגעון, זה מחלת נפש. ושאת אומר, אני ולא אני, זה מחלת נפש. זה שאתה רוצה משהו, זה נובע מהפרעה נפשית מאוד חמורה. כי מה לך שכל אמיתי, לא היית רוצה שום דבר. כי זה אחד, מה אתה רוצה? אז, טוב, אז מה נעשה? אז אתה אומר, אוקיי, נשחק במשחק של המשוגעים, ונזכור שאנחנו משוגעים. ואז יש לך את שני את השלמות, כאילו, צריך להיות, גם וגם. הבנו תנס, דוברת, כלפי חוץ, במשחק, צריך מה שאתה רוצה. אבל לעצמך דיר בלק לשקר, אתה חייב להיות מדויק בצורה מטורפת. הבנו את העניין? אז קודם כל, זה בן אדם צריך להגיע למצב שהוא שכח את כל מה שהוא רוצה. כל מה שפעם רצית, שכחת. כל מה שפעם אמרו לך שכדאי לרצות, שכחת. כל מה שפעם חשבת שתרצי, שכחת. הדבר היחיד שנשאר אצלך זה הרצון להרגיש טוב. עכשיו, אחרי שבן אדם נמצא שם, והוא מפסיק לשקר, אומר את האמת כי זאת האמת, עכשיו אנחנו מתקדמים קדימה. עכשיו אנחנו, במקום שבן אדם משקיע את האנרגיה שלו באיך להשיג את הרצונות שלו, החיצוניים, אז הוא משקיע את ה-100% אנרגיה שלו בלהשיג את הרצון, להרגיש טוב. נכון או לא? כן. אם הבנת שכל מה שאתה רוצה זה להרגיש טוב, אז אתה לוקח את כל האנרגיה שלך להשיג את הרצונות, ומשתמש בה כדי להרגיש טוב. אז מה עושים בשלב הראשון כדי להרגיש טוב? שואלים, מה זה טוב? אם הבנת, בן אדם אומר, אני רוצה להרוויח כסף, אז הוא אומר, טוב, איך מרוויחים כסף? אז כל מה שאני רוצה זה להרגיש טוב, אז איך מרגישים טוב, אוקיי? אז אתה רוצה לדעת איך מרגישים טוב, צלת אצלך, מה זה טוב? אז בפשיטות, מה זה טוב? טוב זה שקורה מה שאתה רוצה. אם יש התאמה בין המציאות לרצון שלך, זה טוב, אם אין התאמה, זה רב, זה הכל. הטוב והרע הוא לא לפי מה שקורה, לפי מה שאתה רוצה. הבנו? קודם כל זה להבין מה זה טוב ומה זה רע, להבין. אני, כל מה שאני רוצה זה להרגיש טוב, אוקיי, מה אתה באמת רוצה? אני רוצה שתהיה התאמה בין הרצון שלי לבין המציאות. תסביר. מה זה נקרא להרגיש טוב? שבן אומר, אני רוצה להרגיש טוב. איך אנחנו מתקדמים מכאן? לדעת מה זה טוב. נכון, ומה זה טוב? טוב זה שהרצון הוא מתאים למציאות. הרצון האישי שלי מתאים למציאות, אז זה טוב. בשלמות מוחלטת. זאת אומרת שמה אתה רוצה בכלל? מה אתה רוצה בעצם? אתה רוצה, בוא נגדיר. אני רוצה לחוות את המציאות, בשלמות. מה זה לא, לחוות את החובות או בשלמות? הכוונה אתה רוצה לחוות את המה עם המציאות. התאמה, בין הרצון שלי למציאות. זאת אומרת, להפסיק להיות מאורפל. מה זאת אומרת מאורפל? כי בן אדם שאומר אני רוצה כסף הוא בן אדם מאורפל. הוא לא באמת רוצה את הכסף, הוא רוצה בכלל משהו אחר. בן אדם שאומר אני רוצה זוגיות, הוא מדבר בצורה מאורפלת. אתה לא רוצה זוגיות, אתה בכלל רוצה משהו אחר. זה כמו ילד קטן שאומר כואב לי הראש, ובכלל הוא מתכוון לרגל. אוקיי? זה נקרא הוא מדבר בצורה מאורפלת, לא ברור, מגמגם, הוא לא מבין את עצמו. עכשיו, בן אדם שאומר אני רוצה להרגיש טוב, זה גם כן דיבור מאורפל. רגע, מה זה נקרא להרגיש טוב? נגדיר, צריך להתחיל לדייק, אוקיי? להתחיל להתמקד, לדייק. להרגיש טוב פירושו, אני רוצה שתמיד המציאות תהיה כפי הרצון שלי. אוקיי, ומהנקודה הזאת, המציאות היא כפי מה שהיא, וכפי שאני מבינה, אני אמורה לרצות את המציאות כמו שהיא. את לא אמורה כלום, את אמורה להבין. להבין. את לא אמורה לעשות שום דבר, את לא אמורה לשנות שדה, את רק אמורה להבין, להתקדם בהבנה, לא אמורה לעשות כלום. אוקיי, אני מנסה לעזור אוקיי. לעצמי, להגיע ל... עכשיו, המציאות, אני לא יכולה לשנות אותה. אולי כן, את לא יודעת איך. אני יכולה לשנות את ההבנה אולי שלי. אולי את יכולה גם בחוץ ואת לא יודעת איך. אולי יש טריק שאת יכולה תמיד לשנות הכל. לא, עשיתי טריקים ששינו. אולי את לא מכירה, בדקת את כל הטריקים בעולם. אולי יש טריק שעוד לא מצאת. אולי יש טריק שעוד לא מצאת. זה לא נכון. מה האמת? להפסיק מה האמת? אם אני יכולה, אני רוצה לדעת במוחלטות שאני יכולה. למרות שגם לשנות את מה שאני חושבת, זה נקרא לשנות המציאות החיצונית. אני אומר, כן, אני לא יכול לשנות את מה שקורה, אני יכול לשנות את מה שאני מרגיש, אבל זה גם נקרא לשנות המציאות החיצונית. רגע, אבל לפני כן, אנחנו עכשיו כבר קופצים למה לעשות. אני מתמקד בדבר אחד, בלהבין. במה להבין? אל תעשה כלום, אל תשנה כלום, רק תבין מה קורה כאן. תבין שמה שאתה רוצה זה שתהיה התאמה בין המציאות לרצון שלך. אוקיי, להבין. אוקיי. עכשיו השאלה היא, נכון? עכשיו, ואמרנו, ולמה אני מחדד את זה? זה בעצם לדעת מה זה להרגיש טוב.
כן, ולמה אני, יפה, ולמה אני מחדד את זה? כדי להפסיק להיות מאורפל, להפסיק